אנחנו נמצאים בשכונת הולילנד המפורסמת בירושלים, בפארק הפרטי של התושבים, הכל טובל ירוק. נבנה פה פרויקט חדש ומפתיע. בואו ותראו, לא תאמינו. על עתודת הקרקע האחרונה בשכונה הולך וקם פרויקט חדש ומפתיע. מתחם מגורים אקסקלוסיבי בגובה 770 מטר מעל פני הים. פרויקט פריים ג'רוזלם. 3 מגדלים שמתרוממים בהולילנד צפון, ואין מי שיסתיר להם את הנוף. רואים מפה הכל. כנסת ישראל, קריית הממשלה, מוזיאון ישראל, אצטדיון טדי, עמק הצבאים, נוף פנורמי עוצר נשימה. בחרנו בפרויקט פריים ג'רוזלם שיש לו גב כלכלי חזק. שיתוף פעולה של 2 חברות חזקות ומוכרות. חברת דן נדל"ן מקבוצת דן תחבורה ורמי לוי נדל"ן. תכנון הפרויקט הופקד בידי 2 משרדי אדריכלים מובילים בעיר, אמציה אהרונסון ואיצקין אדריכלים. והתוצאה? קומפלקס מגורים חדשני ואינטימי של 3 מגדלים מודרניים, בני 18 קומות בלבד, משלב באופן מושלם מגורים, מסחר בוטיקי ופיתוח סביבתי ברמה הגבוהה ביותר. מול קניון מלחה, על כביש מנחם בגין, מתקרב לתל אביב במנהרות כביש 16 החדשות, מיקום מנצח ואסטרטגי. ירושלים עוברת תנופת פיתוח מאוד מאוד גדולה בשנים האחרונות. אנחנו בפרויקט בפריים ג'רוזלם גאים להיות מחלק אותה תנופה של פיתוח של העיר. הפרויקט הוא מאוד מגוון, הוא מכוון לקהלי יעד שונים, בין אם זה משפרי דיור, בין אם זה משפחות צעירות. הפרויקט ממוקם במיקום מאוד ייחודי, זה המיקום המרכזי שנמצא גם בנגישות אל כניסה לעיר, רכבת ישראל, גם לאורכי תחבורה מאוד ראשיים, מאוד מרכזיים. פרויקט מנצח במיקום מנצח. שכונת הולילנד היא שכונה שאומנם ממוקמת גבוה עם נוף מטריף מסביבה, ובהחלט יגיע הרגע שאנשים יכירו בערכים שהשכונה הזאת נותנת למי שמתגורר בה, ואז אני מאמין שהמחירים גם בה יתפתחו ויעלו. בפריים ג'רוזלם הוא שם דגש על מפרט גבוה במיוחד, בדירות ובשטחים משותפים הכוללים מועדוני דיירים, חדר כושר ולאונג' עסקים מפואר. סדירת מסחר איכותית עוטפת פארק ירוק ומזמינה לבית קפה שכונתי ורוף גרדן ירוק, המהווה מקום מפגש לדיירים ביומיום ומקום לסוכה משותפת או התכנסות בחגים. הדירות פה הן דירות אידיאליות, הן גם דירות מאוד איכותיות, הן גם נהנות ממרפסות גדולות, והן נהנות מגינות גג פרטיות, ממסחר, ממוסדות ציבור, ובסוף מהריאה הירוקה הענקית שנמצאת בלב פרויקט הולילנד. אי אורבני ירוק, בלב ירושלים, הסוואנה, עמק הצבאים. פריים ג'רוזלם הוא יותר מסתם מקום מגורים, זו קהילה.